בהרצאה הרביעית, מה שהתחלנו? ברוכים הבאים לציבור הנכבד שהגיע להרצאה נוספת כאן בבית המדרש שמרי טל על שם האם טלי והבנות הילה, הדר, רוני ומירב הקדושות אשר ייקום דמן. ההרצאות כאן במקום הקדוש הזה הפכו חלק בלתי נפרד מהעשייה של המחלקה לתרבות יהודית. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו שאנו נפגשים כאן כדי לחשוף אתכם במעט על אירועים ופעולות נוספים שאנחנו עושים במחלקה לתרבות יהודית שבעיריית אשקלון, כדי להעניק לכלל התושבים תרבות שיש בה ערכים, לגדולים ולקטנים, תרבות שיש בה ערכים יהודיים. מה שתראו כאן זו טעימה קטנה מהחודש האחרון, אז בואו נצפה בסרטון קצר, דקה בערך. התחלנו עכשיו את העניין הזה, מאוד חשוב לנו שידעו מה עושים כדי שימשיכו להגיע. נר לאחד, נר לנה, אנחנו כבר משקיעים, אז שכבר יבואו, ברוך הבא, יפה, נברכיה. השאיפה שלנו היא בכל חודש או חודשיים להוציא סרטון עשייה, והאירוע הזה מצולם. האירוע הזה של היום מצולם, אז אני ממליץ לכולם לחייך, שתופיעו בפעם הבאה. ולא לבלבל. אפתח בברכה, ברכת כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, לכם ולכל בית ישראל. אמן. ממשיכים ברחמים, כי אנו נמצאים בחודש שבו מבקשים רחמים וסליחה. מה בין ברכה לרחמים? בתפילה אנה בכוח של רבי נחוניה בן הקנה, מצינו את הבקשה, ברכם טהרם רחמי צדקתך תמיד גומלם. אנחנו בין הברכה לרחמים טהרם, כתוב אומר רבי נחמיה. כמה טבעי שטהרם ראשי תיבות, טלי, הילה, הדר, רוני, מירב. בחודש הזה אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, לפני השם תטהר, שיערה עלינו רוח של טהרה ממרום, בזכות טלי והבנות השם קום דמן. אנא ברחמך, ברכם טהרם, רחמי צדקתך תמיד גומל. נשמותינו הקדושות והטהורות של טלי והבנות מעניקות לנו כוח להמשיך את הפעילות כאן, להנצחתן, להגדיל תורה ואמונה בנו ובסביבתנו בעיר אשקלון וסביבתה. אנו מתכננים בעזרת השם להמשיך להביא לבית המדרש רבנים שיישאו דרשות והרצאות בנושאים שונים ומגוונים. תעקבו אחרי העניין הזה ושלא בקבוצה, שיצטרף. אנחנו לאט לאט כבר מתחילים לראות שבלי לנג'ז בטלפון אתם באים. ברצונו לברך ולאחל לכל באי שערי בית המדרש כאן, שמרי טל, את ברכת הכתיבה והחתימה טובה, לזכות לשנה מלאה בנחת מכל יוצאי חלציכם, לחיים טובים ומאושרים לכל. ברצונו להודות גם לבית הכנסת כאן, תורה ותפילה, לאכסניה, למר אברהם בן דוד, שמעון בן דוד, וכן למשפחת מלכה וחתואל, שאתם מאפשרים לנו להיות שותפים. אבקש להזמין את ידידי הרב יהודה מלכה להרצאה מרתקת בנושא של כיבוד הורים. מההיכרות אישית שלי, יהודה בהרצאתו למקומות שנים בבתי ספר ובצה"ל בכלל, מחזק את ערך כיבוד ההורים בקרב השומעים והשקיע בהרצאה הזאת שעות רבות כדי לבנות אותה, ואנחנו נהנה
מאוסף הדברים שהביא לנו כאן, ובעזרת השם שנצא מלאים בכיבוד הורים. אנחנו זקוקים לכל מצווה בדרך לראש השנה. בהצלחה, תודה רבה. מגיע כפיים לעיריית אשקלון ולמחלקת התרבות האורנית, שבאמת עושה המון. הרב, ברשותך, אני שנייה ארגיש פה בנוח, אני מדבר יותר בקול. למה ביטלי? כן. שומעים אותי? בסוף? מצוין, אני אוהב לדבר בקולי, ככה אני ארגיש גם יותר חופשי איתכם. אז ככה, כמו שנאמר פה, את השיחה הזאת אני העברתי בשלוש שנים האחרונות, אולי קרוב ל100 פעמים במוסדות שונים, ואמרתי לאמא של טלי שהגעתי לפה היום, התרגשתי כמו הפעם הראשונה. כאילו זה ליווה אותי בכל שעה של היום, שהערב הולך להיות השיחה, אני מרגיש ממש זכות גדולה להיות פה, ועכשיו אנחנו ניכנס לתוך השיחה. אז אני חוזר קצת אחורה בזמן, שנת 2007. אני אז חייל בצבא, חייל בסיירת גבעתי. אנחנו חוזרים לאיזה אחד האירועים הכי מורכבים והכי מיוחדים שחווינו כלוחמים. אחרי איזה מעצר בשכונת בלטה בשכם, של מחבל ש5 שנים הצבא פתר אחריו וסגר לנו איזה מעגל, באמת אין ומאושרים מאיתנו, קיבלנו על איזה חמשוש, חמישי, שישי, שבת לצאת הבית. אנחנו יוצאים בשמחה, מתרגשים, היינו אמורים רק לחזור ביום שישי, לקבל את ההודעה שאתה חוזר ביום חמישי, זה מאוד משמח. ואני עולה לתחבורה ציבורית, הבית של ההורים שלי, לא רחוק משם, מרחק של אולי שעתיים מחתמר שומרון, אזור שכם, עד גבעת שמואל. אני עולה לתחבורה ציבורית, מגולחץ, עם המדים, עם הכל, ואני אומר לעצמי, יהודה, פעם ראשונה, אחרי 2 בצבא, אני אעשה הפתעה להורים שלי, ואני לא אספר להם שאני מגיע הביתה. למה? כי כל יום שישי כשאני מגיע הביתה, אמא מקבלת אותי בכניסה לדלת עם חלב או אורז, אל תשאלו אותי למה. אם יש למישהו רעיון למקור, אני לא מכיר את המקור, אני רק יודע שזה מנהג שאמור לשמור עליי. ושנתיים אני אומר לעצמי, יהודה, פעם אחת אני אעשה הפתעה ואני לא יודע שאני מגיע מה שבדיעבד היה טעות, ותכף אני אספר לכם למה. מגיע לבית של ההורים בסביבות 8:30, כולי נרגש, עולה במעלית קומה 5, נותן 3 דפיקות, פותח את הדלת בהתלהבות, ופתאום פעם ראשונה שאף אחד לא שמח לראות אותי. אני רואה את ההורים שלי יושבים עם 3 אנשים שאני לא מכיר, חליפות, עניבות, מלא נערת על השולחן. אמא שבדרך כלל קמה, אפילו לא קמה, היא אומרת, יהודה, מה אתה עושה פה? היית אמור לחזור מחר. הפתרתי שככה שחררו אותנו מוקדם, מסתכל עליו ואני רואה אותו ככה חיוור כמו סיב, מחפש את האחים שלי, לא רואה אף אחד. ופשוט לקחתי את התיק, את הנשק, את הנעליים שאין להם משקל. אני מתקדם במסדרון לכיוון החדר, וברגע אחד, לא יודע איך להסביר לכם את זה, הם שקלו פי 10 ואני לא מגזים. אני נכנס לחדר, מוריד את התיק, מתיישב על המיטה, פתאום המחשבות הפחות טובות מטפסות לראש. מה קרה? מי זה האנשים האלה? איפה האחים שלי? אני סך הכל שבועיים לא בבית, אני מרגיש מנותק לגמרי. אמרתי, אולי קרה משהו לאחים, אולי פיטרו את ההורים שלי מהעבודה, אני מנסה ככה להילחם במחשבות, זה לא כל כך עובד. אחרי 10 דקות שמבחינתי זה זמן של נצח, אני שומע שמתחילים לאסוף את הניירת במילות של פרידה והכיסאות זזים, וברגע שהדלת נסגרת נהיה שקט דממה. זה הרגע שאני קם, מזנק מהמיטה ורואה במסדרון את אמא שלי מולי. אז כמו שאמרתי, אני חוזר הביתה אחרי שבועיים שאני ככה לא נמצא, ופתאום אני יוצא מהחדר, רואה את אמא שלי מולי. פעמים בודדות ראיתי את אמא שלי בוכה, זה היה אחד מהפעמים. אמא שלי אדם מאוד חזק באישיות שלה,
היא מושבניקית, חקלאית, פה מהדרום, וכשהיא הייתה עם דמעות הבנתי שמשהו לא טוב קרה. היא מנגבת את הדמעות, היא אומרת לי, יהודה, אבא לא מרגיש טוב. 3 שבועות אבא חצי בן אדם, הוא הולך לעבודה, ואחרי 2-3 מרגיש סחרחורות, חילות, הקאות, וחוזר הביתה. אחרי שבועיים לא ידענו מה עובר על אבא. הלכנו לרופא משפחה, רופא משפחה אמר כמה שיותר מהר לעשות בדיקות ונבין מה קורה. אמרת לי, יהודה, יום ראשון הגיעו התוצאות המורות. 2 הכליות של אבא, שנת 2007, קרסו. כן, חיידק שפגע בהם. ואותו רופא משפחה, אז ידיד של המשפחה שמלווה אותם, אומר להם, תקשיבו טוב, אם אתם רוצים שאבא יעמוד על הרגליים, אתם כמשפחה תמשיכו לתפקד כמה שיותר מהר, אז שנת 2007, להוציא את אבא לניתוח השתלה בחוץ לארץ. היא אומרת לי, יהודה, אנשים שישבו פה, זה אנשים של חברת ביטוח שמוציאה אנשים מהארץ לעשות ניתוח בחוץ לארץ. העלות של הניתוח קרוב ל1,000,000 שקל, אנחנו הולכים למכור את הבית, אבל הולכים להציל את אבא. אני שומע את כל הדברים האלה, אני סך הכל ילד בן 19, אני שואל את אמא, מה אחוזי הצלחה בכלל של הניתוח הזה? אומרת לי, יהודה, אני לא יודעת, אבל אותו רופא משפחה שאנחנו מאוד סומכים עליו, אמר שהדרך הכי טובה לשמור על אבא זה לעשות הניתוח הזה בחוץ לארץ. אמרתי להם, יש בכלל כליה שמתאימה, אומרת לי, יהודה, עד שלא מעבירים 75% מסכום הכסף, לא נכנסים בכלל לרשימת ההמתנה. ואותו לילה חזרתי לחדר, הבנתי למה האחים שלי לא נמצאים בבית. הייתי מאוד עייף ולא הצלחתי להירדם אפילו לרגע. מה שביום שישי עזר לנו להיכנס לשבת עם חיוך ושמחה של המשפחה, זה אותם אנשים שנדחפו, ואני בכוונה אומר נדחפו, אם זה מהבניין, אם זה מבית הכנסת, אם זה מהעבודה של אבא או של אמא, ואני רוצה לפתוח פה סוגריים שהם לא קשורים לשיחה שלנו. אבל הרבה פעמים שקורה משהו למישהו קרוב אלינו, משהו טרגי, הרבה פעמים יש לנו מקום כזה שנרתע קצת לאחור ואומר, אולי צריכים עכשיו את הספייס שלהם וזה לא נעים ולא נעים להיכנס, ואני אומר לכם, תדחפו. מקסימום יגידו לכם שזה לא הזמן. אבל תדעו לכם שכל האנשים שעברו באותו יום שישי, זה מה שעזר לנו להיכנס לשבת שמחה. ומשם קורה אירוע מאוד מהר, ש3 קהילות בגבעת שמואל מתחילות להתארגן על גיוס כספים, וההורים שלי כבר שמים משכון על הבית, ובני דודים וקרובי משפחה, וביום שני ההורים מכנסים אותנו, ואומרים לנו, תקשיבו, זה באמת בדרך נס, אבל הצלחנו לגייס 75% מסכום הכסף, ואנחנו רוצים לעבור לשלב הבא. ויכול להיות שזה ידרוש מכולנו, שכולנו נירתם לדבר הזה, ומודיעים לחברה, והחברה אומרת להם, משפחת מלכה, זה חלון הזדמנויות, שלפי הבדיקות הראשונות של אבא אפשר להוציא אתכם לחוץ לארץ, תקבלו החלטה אם כן או לא. הם מחליטים שכן, ואבא מגיע לחוץ לארץ, עוד חלק מהבדיקות נמצאות פה במעבדות, עוברות בפקסים, ואחרי שהבדיקות עוברות שם בסין, אומרים לאבא, תקשיב, משפחת מלכה, התמזל מזלכם פעם שנייה. יש פה ישראלים, אחד מהם אפילו מגבעת שמואל, מחכים חצי שנה. יש כליה שמתאימה ב-70% של התאמה. תקבלו החלטה אם אתם עושים את הניתוח כן או לא, ואם כן, ב3 ימים הקרובים אפשר לעשות את הניתוח. ההורים מחליטים שכן, ואבא עובר ניתוח השתלה, מאוד מורכב, לא פשוט. רק כדי לסבר לכם את האוזן, זה 4 חודשים של בידוד מלא, לא זוכר מה אתם זוכרים, 14 יום, 10 ימים, נושמים, לא נושמים. זה היה בידוד מאוד מאוד מוחלט, אבל ברוך השם הכליה נקלטת ומתייצבת אצל אבא, ואבא מרגיש טוב. אני ממש עושה ככה איזו נגיעה קטנה, יש לנו ברוך השם 2 כליות בגוף. זה גם המיקום של הכליה, כל כליה היא בגודל של אגרוף. אתם יודעים מה התפקיד של הכליה בגוף? לנקות, לסנן את הדם. אתם יודעים כמה ליטר של דם הכליה שלנו מסננת ביום? אתם יכולים להעריך? לא. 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 במספר,
תגידו במספר. כמה? אל תעשה לנו מבחן עכשיו. בשמחה. 5 ליטר, עוד. מה זה משנה? איך? 2,000. אני מרגיש בנוח, אני בבית כנסת ספרדי, אפשר לדבר ספרדים. אז אוקיי, רגע שנייה, 7, 2,000, משהו באמצע יש? טוב, אז תקשיבו טוב. הכליה שלנו מסננת 200 ליטר של דם ביום, ומסוגלת לעשות פי 4 ממה שבן אדם צריך. למה יש לנו שתי כליות בגוף? אחת בדרך כלל מתפקדת, השנייה היא כמו בטריה ספייר. נגיע עוד סיבה למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו שתי כליות בגוף, אבל כמו שלמי שהיה פה בריכה בקיץ, אז המסנן שנמצא ומנקה את כל הבריכה, זה התהליך שהכליות שלנו עושות כל רגע נתון. גם עכשיו אתם יושבים פה, כל מה שאכלתם, נשמתם, עובר תהליך של ניקיון, וכל הפסולת יוצא דרך השתן. יש לנו באמת בין 5 ל-7 ליטר בגוף, אבל זה עובר תהליך של עוד פעם ועוד פעם, זה עובר כמה וכמה פעמים, עד שזה ממש נהיה נקי. מי שהכליה שלו לא מתפקדת כמו אבא צריך להיות באירוע אחר לגמרי, אירוע שנקרא דיאליזה, אני מעריך שחלקכם מכירים אותו. ואם דיברנו פה על גודל של אגרוף שיושב לנו בגוף ומנקה לנו את הדם, תבינו שפה בן אדם צריך להתחבר למכונה בגובה של 2 מטר, אורך של 1.5 מטר, 2 צינורות יתחברו או ליד או ללב, יעשו תהליך של ניקיון ויחזירו בחזרה. התהליך הזה קורה בין 2 ל-4 פעמים בשבוע, כל פעם 4-5 שעות. זה ממש איסורים מאוד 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 קשים, וברוך השם, כמו שאמרתי לכם, הכליה של אבא נקלטת, ואחרי שאבא נמצא כל הזמן במעקב של בדיקות, אחרי 12 שנה, אותו רופא משפחה, שנת 2019, אומר לאבא, יוסף, צריך להיערך פעם נוספת לתרומת כליה. ואבא שומע את זה, רק שבפעם הם נערכו ב-12 שנה כמו שצריך. ההורים שלי חסכו שקל לשקל, הניחו כל ביטוח אפשרי, כדי שבפעם הבאה שזה יקרה, זה לא יטלטל וינער את כל הבית כמו בפעם הראשונה. הם מודיעים לנו שהם רוצים לעשות תהליך ורוצים להתקדם עם אותה חברה שיצאה איתם בפעם הקודמת. תבינו, אני רק מדבר איתכם במושגים, תוך חודש וחצי ההורים שלי חזרו ארצה אחרי הניתוח, זה כאילו, זה חתיכת נס. ובסך הכל, כמה שהתאגדנו בתפילות ובחמלים של תפילות, גם מבחינתנו האחים זה עבר בהצלחה. אני משתף אנשים מאוד קרובים אליי, שאבא שלי רוצה לצאת פעם נוספת בניתוח השתלה בחוץ לארץ. אחד מהם זה חבר מהיישוב בשם אביחי. אביחי שומע את זה, אומר לי, תקשיב יהודה, יש מישהו בעבודה שלי שאבא שלו עבר ניתוח השתלת כליה בחוץ לארץ. אתה רוצה לדבר איתו? אמרתי לו שכן. ואז הוא אמר לי, אבל הניתוח של אבא שלו הסתבך והוא נפטר כתוצאה מהניתוח. אתה רוצה לדבר איתו? מה, אתם אומרים כן או לא? כן. לא. כן, למה? אוקיי, אז אני אמרתי שלא. כי אמרתי לעצמי, אני לא יודע מה הסיפור הרפואי של אבא שלו. וזה יכול להיות כאילו עכשיו שיחה מאוד כאובה ומאוד קשה. אמרתי לעצמי, עזוב, יהודה בוא נחשוב טוב, להתפלל, להתאגד, נעשה את כל מה שצריך, וגם הפעם הזאת, בעזרת השם, תעבור בהצלחה. אני הולך ליום עבודה, אחרי שאמרתי לו לא, ומהשעה 8 עד השעה 2, אני לא מצליח לחשוב על כלום, חוץ מהשיחת טלפון הזאת, עם חבר של אביחי, שאני אפילו לא מכיר אותו. בשעה 2, אני רואה שזה יותר גדול ממני. אני חוזר, מתקשר לאביחי, אני אומר לו, אביחי, אני מצטער, אני חוזר בי, אני אשמח לדבר עם חבר שלך. הוא אומר לי בשמחה רבה, הוא מחבר בינינו. ובשעה 4 אני מתקשר לבחור בשם דניאל. ודניאל אומר לי ככה, תקשיב יהודה, אני לא מכיר אותך, אני רק אספר לך על עצמי. אני גר בכפר סבא, אני עובד בחברת הייטק עם אביחי, יש לי 2 ילדים. ואז הוא אומר לי, כל מה שאני אגיד לך בשיחה, טלפון, אל תאמין לי. תיכנס בעצמך לאינטרנט ותגלה אתה בעצמך. הוא מתחיל ואומר, יהודה, שנת 2019, מדינת ישראל מדורגת מהגבוהות בעולם בתחום השתלת כליות. הוא ממשיך ואומר לי, יהודה, לא משנה
לאן אבא שלך יצא, אתם מסכנים אותו פי 2, אולי פי 3. ואז דניאל בדמעות מוחה ואומר לי, יהודה, תעשה הכל כדי שאבא שלך לא יצטרך לצאת לארץ. כמה שניסיתי לסנן ולקחת את מה שאפשר, כשמישהו מדבר בדמעות, זה נכנס. וכמו שהוא אמר, אני יוצר את הרכב, נכנס לאינטרנט וקורא אחד לאחד. מדינת ישראל שנת 2019 מדורגת מהגבוהות בעולם. אני מבין שלא משנה לאן אבא יצא, אנחנו מסכנים אותו מאוד. אני קורא המון בכל הסוף שבוע הזה, וככה נכנס לשבת. בשנת 2019 אני כבר התחתנתי, השתחררתי מהצבא, התחתנתי, ויש לי ברוך השם 5 ילדים. אנחנו מנסים לעשות את שולחן שבת כמו כרגיל. אני מנסה ככה לשיר וזה לא הולך, אני מנסה להגיד משהו וזה לא הולך. ואחרי שעה, בערך נראה לי 10, הילדים הקטנים הולכים לישון, ודקלה ניגשת אליי, אומרת לי, תקשיב יהודה, בוא תשתף אותי, מה עובר עליך? עכשיו התלבטתי, מאיפה להתחיל, האם כן לספר לה, לא לספר לה על שיחה שהייתה לי עם דניאל. אני משתף אותה ואני אומר לה, תקשיבי דקלה, היה לי שיחה הזויה עם בחור בשם דניאל, ואני מספר לה את כל השיחה, היא שומעת את הכל, היא אומרת לי, יהודה, אני אגיד לך משהו שקשה לי לומר לך, אבל אני אומרת לך אותו כי הוא הדבר האמיתי. תראו מה זה, לא יודע איך מה להגיד, זה שכינה של אישה, כאילו זה נבואה של אישה. היא אומרת לי, תקשיב יהודה, נראה לי שהפעם אתה זה שצריך לתרום כליה לאבא שלך. עכשיו, זה היה במחשבות והיה ברקע, אבל בסוף לקבל את ההחלטה הזאת כאדם אחד, זה משפחה של 5 ילדים, יש לנו תינוקת קטנה בבית, בת 3 חודשים, זו החלטה אמיצה. אבל ברגע שדקלה אמרה לי את זה, הרגשתי שזה הדבר הנכון, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. אני קם בבוקר עם חיוך, הולך לבית הכנסת, כל השבת אני מסתובב עם חיוך על הפנים, אנשים לא מבינים, אתה נראה כזה קצת שהתפלפ לך איזה משהו. אני מחכה שיצא שבת, לעשות הבדלה, להתקשר לאבא. יוצא שבת, אני עושה הבדלה, אני אומר, מתקשר לאבא, אני אומר לו, אבא, שבוע טוב. אומר לו, אבא, דקלה ואני החלטנו שאנחנו בעזרת השם, אני הולך לתרום לך כליה ואתה עושה את הניתוח פה בארץ. אני שומע את אבא משתנק בקול, נחנק. הוא אומר לי, תקשיב, זו שיחה מאוד מרגשת, יהודה, בין אבא לבן. קודם כל, תמסור לדקלה שאתם אלופים. אבל, יהודה, אתה אדם בריא, יש לך 5 ילדים קטנים, יש לך תינוקת קטנה בבית, אני לא רוצה שתיכנס למיטה החולה שאני נמצא בה. אני עומד על 2 רגליים אחוריות, אני אומר לו, אבא, אני מצטער, אבל מה שאתה יודע זה לא כל הסיפור, את הניתוח אנחנו עושים פה בארץ ואני הולך לתרום לך כליה. ואחרי זה מצטרפת לשיחה אמא שלי, ואומרת לי, תקשיב יהודה, זה מעל היכולות שלי. הכניסו אותך להרדמה מלאה, אחרי זה הכניסו את אבא להרדמה מלאה, מבחינתי יהיה לי מאוד מאוד קשה במעמד הזה, אני לא אעמוד בזה. באיזה חודש? מה זה? באיזה חודש? אזור מרץ. עדיין לא היה סיפור של קורונה. נכון. תכף נגיע גם למקום של הקורונה. ואני אומר את זה, אמא שומעת בקו השני, אחרי שיחה שנמשכה כמעט עד חצות, יום למחרת אנחנו מגיעים למחלקת ההשתלות בבלינסון, הולכים לשמוע מה זה אומר, לתרום כליה לאבא. עכשיו, השלב הראשון ברפואה הוא תמיד נכון, הוא נכון גם בשלב הזה, הוא נקרא safety. זה אומר שלפני שאתה הולך להציל מישהו אחר, קודם כל תציל את עצמך. אתן לכם את זה בדוגמה פשוטה, אם יש מישהו או מישהי שטובעת בים, ואתם ממש רוצים להיכנס ולהציל, אם אתם לא יודעים לשחות, אסור לכם להיכנס למים. למה? כי ברגע אחד יכול להיות שיהיו 2 אנשים שיטבעו. ולכן השלב הראשון הוא שלב של בדיקות שאף פעם לא שמעתי עליהן. שהמטרה שלהן היא גם לסנף, ולראות האם אתה כשיר או שאתה נפסד. אסבר לכם את האוזן כמה אחוז של נשירה יש, אנשים שנבדקים שרוצים ונפסלים, 64%. 64% אנשים שהם רוצים לתרום כליה ונפסלים.
רק ככה לסבר את האוזן עוד, הרב רונסקי, זכר צדיק לברכה, הוא רצה לתרום כליה לבן המאומץ שלו. יש הרבה אנשים שבאים לעשות מעשה אצילי אחד ופתאום מגלים על עצמם משהו אחר. הרב רונסקי, שגם היה רב ראשי לצה"ל, גם היה לוחם בשייטת, אדם מאוד מיוחד, תלמיד חכם גדול, הוא רצה לתרום כליה לבן המאומץ וככה גילו לו את מחלת הסרטן. וגם בסיפור שלנו, אם יהיה זמן, אני אספר לכם סיפור מאוד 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 מרגש, אף פעם לא סיפרתי אותו. זה תהליך שבאמת יש פה תהליך של נשירה, אני מקבל את כל הרשימה של הבדיקות. הם מתפרסים על 4 חודשים, כי זה גם תהליך מנטלי שאתה צריך לעבור. זה 3 ימים מרוכזים בבית חולים שאתה בוחר, אני בחרתי בבלינסון, ואתה יוצא לדרך. אנחנו מקבלים את זה, זה כמו איזו רשימה של צ'קליסט, אני מגיע ליום הראשון, עושה בדיקת דם, שתן, אולטרסאונד, אק"ג, אקו לב, עובר לבדיקות רקמות ליום השני, וכל יום זה וי לקראת המטרה. אני עובר את היום השני, ואני עובר את היום השלישי, שזה מבחינתי אני יודע שככה ממש נשאר לי עוד יום אחד של עוד סט בדיקות, ואנחנו אחרי, ואני מבין כמה זה מרגש. הגענו ליום האחרון, נשאר לי בדיקת שתן אחרונה. חלק מהבדיקות אתה מקבל תוצאה במקום, ויש חלק מהבדיקות שאתה מקבל אותם יום אחרי. בדיקת שתן, בדיקה שהולכת למעבדות, אני חוזר הביתה, יום למחרת, אני מקבל טלפון מענת ממחלקת השתלות, ואני אומר לה, אני עונה לענת בביטחון, אני אומר לענת, בטח התקשרת להגיד לי שעברתי גם את הבדיקה הרפואית הזו, ואנחנו בדרך לוועדה רפואית וניתוח. ואז היא אומרת לי בקול קר, יהודה, אני מצטערת לומר לך, אבל הבדיקת שתן האחרונה שלך הייתה לא טובה, אנחנו חושבים לפסול אותך. לפני שנפסול, נעשה עוד 2 בדיקות, נעשה ממוצע ונחליט אם אתה ממשיך או שאתה נפסל. שיחת טלפון הזו שברה אותי, באמת. כי אמרתי לעצמי, איך ב4 חודשים האלה אבא שלי הולך בדיאליזה, הולך ודואג. ובאותו שבוע הוא הולך לדיאליזה, מתעלף בתוך הדיאליזה, מובילים אותו לצנתור. אני רואה ממש איך קשה לו. מה זה? הכליות שלו לא תפקדו, של אבא. בסדר? אני רואה איך הוא הולך ודואג, ואז באמת אמרתי לעצמי, אולי זה היה טעות. אולי באמת ההורים היו צריכים כבר לצאת פעם נוספת לחוץ לארץ וכבר להיות אחרי האירוע הזה. אבל את השאלה הכי קשה, את מי שאלתי? את השם. אני זוכר את עצמי, אחרי תפילת ערבית, נשאר בבית הכנסת, ניגש להיכל, בוכה, ממש. היה לי פעם ראשונה שבכיתי ככה מול הקדוש ברוך הוא. ואמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לי את זה? אני רוצה לעשות משהו טוב. אני רוצה לעזור לאבא שלי, אני רוצה להציל אותו. למה אתה חוסם אותי? את התשובה לשאלה הזאת קיבלתי מהרב נטף מויאל שיבוא לפה לדבר עוד שבועיים. הוא ענה לי תשובה, עוד חודש. הוא ענה לי תשובה, ואני לא אומר את זה סתם, הוא יתום מאבא ואמא, הרב נטף מויאל מגיל צעיר. הוא ענה לי תשובה שהוא הבין משהו שאני לא הבנתי. הוא אמר לי, תקשיב יהודה, אתה יודע, כל רשימת הבדיקות שקיבלת, זה כמו איזה רשימת מכולת, סליחה על הביטוי. אתה יודע, זה וי. אבל הוא אומר, עצרת רגע לחשוב מה יקרה אם באמת אתה תתאים לאבא שלך. אם אתה תעבור את כל התהליך הרפואי, ואבא, שנתן לך כל כך הרבה חיים מאז שאתה ילד קטן, יושיבו אותך מיטה ליד מיטה, יוציאו כליה מהגוף שלך, ייתנו אותה לאבא שלך. אתה יודע איזה כיבוד הורים זה? אתה יודע מה הייתי עושה בשביל עוד פעם אחת לנשק את היד של אבא? עוד פעם אחת לחבק את אמא? כשהוא אמר את זה, לא הפסקתי לבכות. ומאותו יום אין יום שאני לא בוכה. בתפילות, שאני שומע שיר ברכב, הלכתי לקברות הצדיקים, לרבנים שליוו אותי לפני הצבא, אחרי הצבא, תהליך רוחני שבאמת היה חסר לי. זוכרים כמה בדיקות נשארו לי? 2. 2 בדיקות. אני אעשה פה בדיקות ערנות מדי פעם, כאילו שלא... 2 בדיקות. אחת נקבעה לפני פורים, אחת אחרי פורים. אני עושה את הבדיקה הראשונה, ותבינו, פורים זה היום הולדת שלי ושל אבא שלי. אני נולדתי בתענית אסתר, אבא שלי נולד ביום פורים, ומאז שאני ילד קטן, זה עוגת יום הולדת אחת שמחברת שניהם מהולדת. הרב שרון לא להיט, מי שיצא לו פה לעשות יום הולדת עם אחד מבני המשפחה, זה לא משהו, עושים טובה לך על הדרך, כאילו בי מוגע, קצת שרים, לא יודע, עם לך, לאבא, כאילו זה, והאירוע נגמר. אמרתי לעצמי, יהודה,
היום הולדת הזה, אני הולך לקיים את מצוות החג בעידוד. ומה המצווה של החג של פורים? מתנות לאביונים, מה עוד? העיקר. העיקר? להיות שמח. בסדר? להיות שמח. תדעו לכם שבחסידות המצווה הכי קשה זה להיות שמח. להיות שמח באמת, לא כלפי חוץ, לא אהלן, בסדר? להיות שמח מבפנים זה מאוד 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 קשה. עכשיו יש עוד כלל בחז"ל, שאם אתה רוצה להיות שמח באמת, מה אתה צריך לעשות? לשמוח. לשמוח. אבל איך אתה תשמח באמת? רבי יונתן נתן לנו את התשובה, אם אתה רוצה להיות שמח באמת, זה כלל שתמיד עובד, תשמח אנשים אחרים. אם תשמח אנשים אחרים, אתה ודאי תהיה שמח, זה תמיד עובד. אמרתי לעצמי, יהודה, תקשיב, החג הזה, אני הולך לשנות את כל הסדר. לא הולכים לעשות את המשלוחי המנות הרגילים, אנחנו הולכים להוציא רשימה של אנשים שאני לא מכיר, אנשים מבוגרים, אנשים שצריכים צדקה. אני לוקח את הילדים, אנחנו עושים פס ועוברים מבית לבית, אצל אנשים שאף פעם לא דפקתי אצלם בדלת ביישוב שלי. לקחנו רשימה ארוכה, חיפשנו את הילדים, מ-8 בבוקר הם יוצאים איתי, ואנחנו עוברים בכל בית שאני פותחת לי את הדלת, איזו אישה מבוגרת, ורואה את הילדים, ואני מביא לה את הפס של העוגה, והיא נותנת לי איזה בוסט של שמחה. אני אומר לכם, כאילו אתה רק מתמלא כאילו באושר. הצלחנו לעבור באיזה 18 בתים עם הילדים, זה היה באמת אחד הפורים הכי מרגשים שהיו לי. אני חוזר בערך ב-12:30 הביתה, ובשעה 12:45 פתאום הטלפון מצלצל. עכשיו אני כבר קצת מבוסם, כבר שתיתי קצת יין, פתאום אני רואה ענת במחלקת השתלות. ברגע אחד החיוך שלי ירד, נלחצתי, אמרתי רק שלא בקשו ממני עכשיו בדיקת דם, למה יקחו אותי פה בניידת. אבל אמרתי, שנייה רגע, אם עשיתי בדיקת שתן אחת, והיא כבר מתקשרת אליי, מה זה אומר? שמה התוצאה? זה אומר, ברפואה אין פה, כאילו אף אחד לא יוצא מגדרו, כאילו זה לא מפרגנים לך, כאילו זה או שלילי או חיובי. אז אם עשית בדיקה אחת, זה אומר שזה כנראה שלילי ויודיעו לך עכשיו. עכשיו, אני ישר עובר לי בראש ואני אומר, רגע שנייה, עוד חצי שעה יגיעו לפה אורחים. עד עכשיו, עד 12:45, אין מאושר ממני בעלי זהב, אני מוכן לחתום על זה. עכשיו אני להרוס את החג או לא להרוס את החג? לענות עכשיו לטלפון או שאני אחכה אחרי החג ואני אחזור אליה ואני אקבל את ההודעה? מה אתם אומרים, לענות או לא לענות? לענות. לא. תדעו לכם שזה הבדל בין הדור, התלמידים ישר, תענה לטלפון כאילו. לא. איך אפשר להתאפק? תקשיבו, קרה לי משהו שאף פעם לא קרה לי, אני החלטתי בראש שאני לא עונה לטלפון, ואחרי 8 צלצולים לא יודע להסביר עד היום מה נתן לי את הכוח לעשות את הפעולה הפשוטה ולענות לטלפון. אחרי 8 צלצולים אני עונה לטלפון, בצד השני ענת, אני לא מצליח לדבר, היא אומרת לי, יהודה, אני שומעת שאתה על הקו, רציתי לומר לך שהבוקר התכנסה כל צוות המומחים של בלינסון, והוחלט שעל סמך הבדיקה האחרונה שלך, שהייתה מעולה, עברת את הבדיקה הרפואית, אין צורך בבדיקה השלישית, קבענו לך תור לוועדה רפואית ותור לניתוח. התקשרתי לך היום כי ידעתי שזה ישמח אותך, פורים, שמח. בשלב שאמרה שכבר עברתי את הבדיקות, התחלתי להיות בדמעות של שמחה. דקלה הבינה שמשהו קרה, היא אומרת לי, מה קרה יהודה? אני במטבח שם, כולי מוצף עם הדברים, עם כל המשלוחי מנות, עם כל הדברים, ואני מנגב את הדמעות ואני אומר לה, דקלה, תגידי לי, מה הסיכוי שמכל הימים בשנה, ביום הולדת של אבא שלי, אני אתקשר להגיד לו, אבא, מזל טוב יום ההולדת, ומזל טוב לזה שעברנו את כל הבדיקות הרפואיות בדרך לוועדה רפואית ובדרך לניתוח. אני רוצה להראות לכם סרטון מיום ההשתלה. אני אתן מקום לשאלות וכמה דברים שחשוב לי לסגור אתכם. אפשר לחבות את האורות, זה יהיה מצוין. בסדר? היום יש סרט בטלוויזיה, השתלות קטניות. כן. בבית חולים סורוקה. אז אתם פה בהצגה הכי טובה בעיר. רגע.
שלי נקרא לשניים, מה שלא ראתה שפחה למים, כמו סופה מן הים עולה, כמו תופעה של מריון פועל, ואין תרופה בעולם. הלב שלי מרים ידיים, כבר מועד עומד על הרגליים, שבר כלי של בור ורמה, והשמיים הם לי חומה, חלב אור בתוך הים ביבשה. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. הלב שלי נקרא לשניים, חציו לשם וחציו לשם שמיים, כמו סופה מן הים עולה, כמו תופעה של מרים פועל, ואין תרופה בעולם ללב. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. ויש אוצר שמציק לצור, ואין ציר שיצק לצור, רק אני מול ים שלם ולב שבור. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לקדש בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. תודה רבה רבה, אפשר להניק את האורות. וואו, ממש מרגש. תודה רבה רבה. אז קודם כל, השלב הראשון, באמת הייתי פרונטלי ודיברתי הרבה. ופה אני אשמח לשאלות שלכם, אתם יכולים לשאול כל מה שאתם רוצים, ובעזרת השם משם נמשיך קדימה. בסדר? מה שלום אבא? מה שלום אבא? מה שלום אבא? אבא מרגיש מצוין, אנחנו ממש עוד מעט הולכים להגיע אליו. בסדר? מה שלומך אתה? מה שלומי? שלומי גם נפלא כמו שאתה רואה. אתה שואל אותי מה ההשלכות קצת כאילו? יותר ב... אתה יכול לעשות פעילויות ספורט ודברים כאלה? כן, כן. כל אחד חוזר למה שהוא היה רגיל לפני זה, בסדר? בגדול בתרומת כליה. יש אצלנו בקבוצה מישהו שהוא בנינג'ה ישראל, שזה נראה לי השיא, שאפשר לעשות עם הבטן, והוא תרם כליה לעילוי נשמת אבא שלו. הגיע ממש לשלבים מתקדמים, אז כל אחד חוזר למה שהוא היה רגיל לפני כן. בשנה הראשונה לא צמים, שותים הרבה מים, אבל אחרי זה הכליה השנייה גודלת עוד קצת, והיא יכולה לתפקד, כמו שאמרתי, פי 4 ממה שכליה אחת יכולה לעשות.
בסדר? כמה זמן אחרי פעם אחרי הניתוח? זה משתנה, אבל בגדול בין שבועיים ל-40 יום, זה פחות או יותר אם כל הניתוח עבר בצורה חלקה, אז אתה עומד על הרגליים, בערך השלבים של הקימה, שכיבה וישיבה הם בדרך כלל קשים. הרב אבר זכר צדיק לברכה היה אומר שזה כמו ניתוח קיסרי, רק יש הבדל בין גבר לאישה, שגבר שהוא מגיע ל-38 חום הוא כבר כותב צבא, אבל חוץ מזה, באמת ברוך השם, אחרי בין שבועיים ל-40 יום חוזרים לכל מה שהייתם רגילים לפני. עוד שאלות? מה עושים עם התורם, שאין לו את הכליה? מה עושים עם כל הצנרת של אותה כליה שלו? עם הכליה שנשארה בגוף? בגוף? כליה. נכון. חסרה לו כליה. נכון. בכליה הזו יש צנרת של דם. נכון. מה עושים שם? אז אם ראית את זה בסרטון, זה ממש כמו איזה שלב כזה של צריבה כזאת, שהיא פשוט סוגרת את הכלי דם. דרך אגב, בגלל זה לא מוציאים מהגוף, לא מוציאים מהגוף של מי שמקבל את הכליות, לא מוציאים את הכליות הישנות, בשביל לא לנתק כלי דם. כי כל כלי דם, משאירים אותם. הייתי שתיים במקום, ואחד יותר... נכון. כמה יש לאבא? כמה כליות יש לאבא? לא. 3 כליות. 4 כליות. כל הכליות הן מצטמקות, הופכות לגודל של אפונה, ורק אחת מתפקדת. בסדר? כי כל ניתוק של כלי דם יכול לגרום לזיהום. עוד שאלות? אתה שבוע שעבר היית בפתח תקווה בטכנולוגי. נכון. סיפרת לנערים והבן שלי היה ביניהם, לומד שם חדש, הוא סיפר לי את זה בערב שבת, 3 שעות, אני אומרת לך רק בחליטי והייתי במתח, ואיפה סיפרת? כזה מהר, איך זה? הוא סיפר לי, הוא מתח אותי, אתה לא מבין מה אמרו, כל 3 שעות, כל שני עושה ביס, לא, אני חושבי לספר לך, לא ככה, וזה, איך עשית לי, סיפרת פה כזה מהר, בבית, והרג אותי, מתח אותי, כאילו, עוד שאני קופצת, יאללה, תספר, תדעי לך ששנייה אחת, בכל מקום שאני מגיע, יש מישהו שתורם לי איזה תרומה. אני גם אגיד לכם משהו שקיבלתי, הודעה שקיבלתי היום שפשוט ריגשה אותי. אני אומר לכם, באמת יש דברים שגורמים לי כאילו לעצור ולחשוב ככה באמת על הזכות שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אבל שמה מישהו אמר לי, בחבר'ה של המכינה, אמר לי, תקשיב, לא סתם קוראים לך יהודה, בא יהודה, בן של יעקב, שצייר את אבא שלו ותיקן את הנחת, כאילו את הנחת רוח והכיבוד הורים של אבא שלו. אמרתי לו, תשמע, לא שמעתי את הדבר הזה, אבל... עוד שאלות? עוד שאלות? יש משהו לומר? כן. אולי אמרו לך את התשובה הזאת בעבר, יכול להיות, לשאלה שלך לקדוש ברוך הוא, למה דברים התעכבו. אפשר לומר בדיעבד, כן? זה רק ההשערה. הרי כשבן אדם, כשאין לו יום הולדת, אתה לא נותן לו מתנה שבועיים משנה. אתה מחכה ליום הולדת את עצמו. הקדוש ברוך הוא נתן לי לאבא שלך את המתנה הזאת ביום הולדת שלו. לא שזה יהיה לפני, שזה יהיה ברגע מיוחד. וזה היה את העיטור הזה. יכול להיות. האמת שתראה, כל התמונה, אנחנו תכף נגיע לזה, ואיך זה גם קשור לראש השנה וקשור להמלכה שלנו, שאת הקדוש ברוך הוא, זה שבאמת יש הרבה דברים, כשהם קורים, אנחנו לא מבינים אותם. אנחנו בעמדה מאוד מורכבת מול המציאות, אנחנו לא יודעים לעשות חשבונות שמיים, אבל תמיד כשנסתכל לאחור, אנחנו נזהה שהכל מסודר, יש מישהו שקורך פה את האירוע מההתחלה ועד הסוף. אז אני אענה לכם על שאלות שאולי יעניינו אתכם או לא. בפעם הראשונה לא היה אפשרות לאף אחד מאיתנו אחים לתרום, כי הגיל הכי מוקדם לתרומת כליה הוא גיל 24. אנחנו 5 אחים, בעצם 3 אחיות ועוד 2 אחים. אני האח השני, אז בפעם השנייה היה לי הזדמנות כאילו הראשונה לקפוץ על המצווה הזאת, כי אצל נשים מעדיפים שזה יהיה רק אחרי שלב ההריונות. ואח שלי הקטן רק עכשיו התגייס לצבא, אז היה לי אפשרות באמת לקפוץ על המצווה הזאת. עד שאני לא אצא מהעולם הזה, אני לא ידע למה הקדוש ברוך הוא הניח את המצווה הזו בחלקי. מי שמהאימהות פה חושבת שהייתי איזה ילד שעשועים, שהיה כיף לבוא לאספות הורים וזה, צר לי לבאס אתכם. עשיתי הרבה טרור להורים שלי, ואני חושב שזה חלק מהדברים שירדו לי בדרך הסימונים מאוד חשובים למקום שאני נמצא בו היום. יש 3 דברים משמעותיים שעשיתי בחיים שלי, זה אשתי, הילדים שלי והכליה שתרמתי לאבא. הבאת נחת. בעזרת השם. אני ממשיך רגע.
אז זה אבא, ברוך השם, 4 חודשים אחרי הניתוח בניסים של אחותי, ולראות את אבא עומד על הרגליים, מחייך, שמח עם הנכדים. תבינו, אני אומר רק להתנתק מפעמיים עד 4 פעמים בשבוע, מייסורים, שאני לא רוצה לתאר לכם אפילו שאדם שעושה דיאליזה, אם מישהו תרם 3/4 ליטר תרומת דם, אז לפעמים הוא מרגיש חולשה בגוף. תחשבו מה בן אדם מרגיש שלוקחים את כל הדם שלו, וזה עובר תהליך של ניקיון, סחרחורות, בחילות, הקאות, זה מאוד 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 לא פשוט. לראות את אבא קם, עומד על הרגליים עם חיוך, מבחינתי זה כל יום, יום שמח. זה דוקטור ולדימיר טנק, זה מי שקצר את הכליה שלי, בשפה המקצועית. אני מראה אותו כי היה לי איזה משהו מאוד מיוחד איתו. ביום של הניתוח, אתה מגיע פעם אחרונה לעשות עוד פעם בדיקות, רואים שהכל פיקס, ואז נכנסים לחדר ניתוח. 8 בבוקר הניתוח אמור להיות ב-12, דקלה ואני מתייצבים בבלינסון, כמו ילדים טובים, עומדים מול הרופא. תבינו שגם הבדיקה הזו ביום הזה יכולה לפסול. הוא עושה עוד בדיקה של מדדים, בודק דופק, בודק הכל, ואחרי זה אני שואל אותו ככה, הכל בסדר? הוא אומר לי שכן, יורד לי איזה סלע מהלב, ואז אני שואל אותו, תגיד, הרופא, אתה יודע מי הולך לנתח אותי? הוא אומר לי כן. ואז יצאה לי שאלה ישראלית, לא יודע מאיפה היא ברחה לי, מה שאלתי אותו? אם הוא יהודי. לא אם הוא יהודי. מי המנתח? מי המנתח? אבל מה היא רצה? איך? יש לו לא. ניסיון, הוא עושה. שאלתי אותו בערך פחות או יותר את השאלה הזאת, האם מי שמנתח אותי, יש לו ניסיון? עכשיו הוא רופא, הוא רואה את הזוג החמוד הזה, שעומד מולו הצעיר והחמוד הזה, הוא ממשיך לרשום את הדוח, ואחרי איזה 15 שניות הוא מרים את הראש, מסתכל עליי ועל דקלה, ואומר לי, בחור, אתה הראשון שלו. שמעתי את זה, אתם צוחקים, נפלה לי הלסת, אמיתי, כאילו נפלה לי הלסת, אני מסתכל עליו. אני מסתכל. בוא נגיד שלא רציתי לשמוח עליו את המתתן. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, מה סיפור? משום שהוא עושה את ככה מפוחות של מנוסה. אוקיי. האמת שכל הדברים האלה לא עבריחו, באותו רגע אתה רק אומר לעצמך, מה זאת אומרת פעם ראשונה שלו, והוא מוריד את הראש, ממשיך לרשום את הדוח כאילו, תוך כדי אני מסתכל על בדיקה, אני אומר לעצמי, איך את הדבר הכי חשוב בכל התהליך הזה לא עשינו, לא בדקנו מי הולך לנתח אותי. ואחרי איזה 20 שניות של רוע לב, אין לי מה להגיד לכם, כאילו, הוא מרים שוב את הראש, משחרר איזה חיוך כזה, השפתיים טיפה נשברות כאלה, ככה משהו איזה, משחרר איזה חיוך קטן, ואומר לי, תירגע בחור, אתה הראשון שלו היום. דוקטור ולדימיר טנק, קצר מאוד של כליות, כמו שאמרתי לכם, מדינת ישראל מדורגת מהגבוהות בעולם. זה גם מהדברים שאנחנו נרים את הידיים לשמיים ולהסתכל על זה, אנחנו איזו נקודה קטנה על הגלובוס שמזרימה ידע ומידע לכל העולם בכל כך הרבה תחומים, תחשבו על זה, זה פשוט נס, כאילו נס שאי אפשר להסביר אותו, חוץ מזה שאנחנו עם מיוחד. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה לדעתכם יותר משמעותי בכיבוד הורים? המחשבה שלנו או המעשה? זה לא מעשה במחשבה תחילה, למה אנחנו צריכים לשמור את הראש? אוקיי, מי שחושב שהמחשבה, שירים את ידו? שהמעשה. רגע, שנייה, המחשבה, אנחנו במחשבה עכשיו. כי לא כל אחד יכול לעשות מתאים, אוקיי, את במחשבה? אוקיי. מי שחושב שבמעשה, שירים את ידו? מה? שיש פה הכרעה, יש פה הכרעה, אז אני שנייה, אני רק אגיד. אוקיי? שנייה, אני אגיד. אבל המעשה בא במחשבה. אוקיי? לא, כיבוד הורי. כיבוד הורי באופן כללי. אוקיי, אז תקשיבו רגע שנייה. חיי אדם מתעסק בשאלה הזאת ושואל באמת בשאלה אמיתית, מה יותר מרכזי וחשוב ועיקרי בכיבוד הורים? האם זה המחשבה או המעשה? והוא מכריע שהמחשבה היא הגדולה בכיבוד הורים. יש לזה הרבה סימוכים.
הרבה סימוכים גם בגמרא בירושלמי, אדם שמניח לפני אבא שלו, ובאיזה צורה הוא אומר לו לשבת ולאכול. האם הוא מניח, וזה יש אחד שיעביד את אבא שלו ויזכה לגן עדן, יש אחד שיאכיל את אבא שלו תרנגולים מפותמים ויזכה לגיהנום, ככה הגמרא בירושלמי אומרת, כי בעיקר כיבוד הורים מתחיל במחשבה. זה אחד האסימונים. שנייה, אני אשאר פה, אני אומר לכם גם לכל השאלות ולהכל. ברור שזה שילוב של שניהם. ודאי. לא, אבל שנייה, אנחנו נגיע לזה, נגיע גם למקום הזה. יש ספר שזכיתי לכתוב, אשתי ואני זכינו לכתוב. אשתי, תדעו לכם, זה באמת אחד הכוחות המניעים בבית, בכל התחומים ובכל הדברים. המקצוע. היא מורה למחשבת ישראל. בשתי אולפנות, באלעד ובראש העין. יש פה חוברת של 40 יום של נושא של כיבוד הורים. יש פה מתחיל מהלכות חז"ל, סרטונים שביקשתי מכל מיני דמויות רבניות שיתנו פה את מה שהם רוצים לומר בתוך החוברת בנושא של כיבוד הורים. זה הרב קשתיאל, הרב דוד אמיתי, סיוון רב מאיר. ביקשתי מכל אחד 2 דקות בנושא של כיבוד הורים, ובכל יום שישי יש משימה שבועית. החוברת הזאת היא בעלות של 20 שקלים, זה בערך מחיר העלות שלה. תקשיבו, הודעה שקיבלתי היום משיחה שהעברתי לפני בערך חצי שנה. אני משתף אתכם, ביקשתי בשעה, ואני אגיד לכם בדיוק באיזה שעה קיבלתי, זה היה בתוך ההכנות לפה, בשעה 4:42. מה שלומך יהודה? לא, ב-4:42, אני אומנם קם לסליחות, אבל אני לא עונה לאף אחד. מה שלומך יהודה? אומנם עבר מלא זמן, אבל רציתי להגיד לך תודה רבה על החוברת של כיבוד אב ואם. זה עזר לי להבין שיש עניין לכבד אותם, לא כי ככה אמרו, אלא כי זה מה שנכון, מה שהשם רוצה. לקחתי על עצמי את הברכה בקידוש, תכף נגיע למה הצעתי להם, ביקשתי מאמא שלי שכל פעם בקידוש תברך אותי. היא ממש התלהבה. היא אמרה פעם משהו בצחוק, אבל זה תפס אותי. היא אמרה, כשאתה מגיע לבית, אני סוף סוף מרגישה אמא. אז תודה לך יהודה שפתחת לי את העיניים, תצליח בעזרת השם. זה דברים שבאמת מפרקים אותי, כאילו ההודעות האלה, אבל אז אני אגיד לכם מה יש פה. יש פה בעצם מודל שהוא גם ככה נכנס לתוך המקום של החוברת. מה זה המקום של כיבוד הורים? זה מקום של חיים, שקודם כל זה החשיבה על מה נחשוב על ההורים שלנו. האם נחשוב שהם היו טובים? האם נחשוב שהם עשו את כל מה שהיה ביכולות שלהם להיטיב איתנו? או שאנחנו חושבים עליהם שהם לא עשו את כל מה שהיה ביכולתם לעשות עבורנו. והרבה פעמים אנשים נתקעים בזה, נתקעים ותוקעים את עצמם בזה שהם לא מבינים שההורים עשו את כל מה שביכולת שלהם לעשות. דבר נוסף, זה המם, זה מעליי. להבין שההורים הם ממוקמים מתחת לקדוש ברוך הוא והם מעלינו. זה הצינור. אמרתי את זה, אני אומר את זה בשיחות לבני נוער, שאני במריבה, בפיצוצים עם ההורים, אני הולך לאותו צינור, לאותו שיבר, הולך וסוגר אותו. כי מההורים עובר כל השפע הרוחני והגשמי אלינו. וככה הקדוש ברוך הוא את זה, בנה את זה מדור לדור. דרך אגב, היום בדף היומי, התרגשתי גם כאילו שראיתי את זה, יש שאלה, האם אבא צריך ללמד את הנכד שלו? אבא צריך ללמד את הבן שלו תורה, אבל האם הוא צריך ללמד את הנכד? והגמרא אומרת, מספיק שהאבא ילמד את הבן, וזה מעלה עליו הכתוב כאילו לימד את הנכד ואת הצאצא שיבוא אחרי זה. אם תעביר, נכון, יפה, אם אתה תעביר בעזרת השם את הדברים הלאה לבן, אז מי שמה? וזה השרשרת. הדרך להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, זה להיות בקשר עם ההורים שלנו. ותדעו לכם שעל הדבר הזה, מה שאמרתי עכשיו, יושבים, זה ממש הבניין, האישיות שלנו יושב. ואין לזה כאילו. סיימתי שיחות שישבו הורים, ניגשה אליי איזה אימא בגיל 60, שהייתה בערב הורים, אמרה לי, תקשיב יהודה, אני באתי לשיחה שלך ואמרתי לבעלי, עזוב אותי, תקעו לנו איזה ערב הורים, זה היה לפני שבועות, תלך אתה. והוא אמר לי, לא, יש לי דף יומי. אמר לי, לא, אל תן דף יומי, קח את האוזנייה שלך, תשב שמה, שמישהו יכבד את הילדה, ותלך אתה. היא אומרת לי, תקשיב, אני מבינה למה הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה. יש לי קושי עם אמא שלי, בת 84. יש לי קושי איתה שאתה לא מבין. אתה לא מבין מה עשית לי בשיחה הזאת. ואמרתי, בתוך השיחה אמרתי לפעמים, עד שאנחנו מבינים שצריך לכבד את ההורים, שאנחנו רוצים לנשק להם את היד, שאנחנו רוצים להגיד להם שאנחנו אוהבים אותם, לפעמים הזמן עובר.
וככל שתופסים את זה יותר מהר, שההורים זה הדבר המרכזי בחיים שלנו וזה הצינור, לפעמים הזמן עובר וזה מאוחר. ולכן כמה שיותר מהר להבין שהם עוד בחיים, לכבד אותם, לנשק אותם, להגיד להם שאנחנו אוהבים אותם, מגיע להם. ויחס ויחסים זה היחס שיהיה כלפי ההורים, משפיע על היחסים שיש לי בכלל באינטראקציות אחרות בחיים. בין אם זה עם בן הזוג, עם הילדים שלי, כל מערכות החיים זה פחות או יותר, זה ממש משהו שיושב על הקשר שלנו עם ההורים. עוד שני דברים שאני ככה אגיד לכם, כבד את אביך ואת אמך, משהו שתרמו לי בתוך שיחה ואני... כבד בעברית, בסדר? לכבד זה לטאטא, בסדר? כן, מטאטא, זה לכבד, זה מכבד, כאילו יש בעברית צחה. אז מה זה קשור בלכבד את, בסדר? לכבד מישהו למטאטא, מה זה קשור? אז תשובה ששמעתי וממש אהבתי אותה, ותחשבו על המקום הזה, אם תלכו איתו והוא ילך איתכם, זה עוד הסימון שאולי יעזור לכם. לכבד את ההורים או לכבד בכלל מישהו, זה בעצם להראות את היופי של אותו אדם. לנקות, להראות את היופי שלו. כשאתה מנקה, אתה רוצה להראות יופי של מישהו. כשאתה מכבד מישהו, וזה לא משנה, זה עם ההורים או מישהו אחר, אתה רוצה להראות את היופי של האדם הזה. אז זה גם משהו שככה, מקום של איך אנחנו מכבדים את ההורים, זה בעיקר גם במחשבה שלנו. להראות את היופי שלהם, לדבר על היופי שלהם. עוד, המקום של לכבד, זה גם מלשון כבד, זה המקום של מה אנחנו משאירים, לאיזה דברים משמעותיים אנחנו משאירים מקום בחיים שלנו. יבואו, ישאלו אותנו, הילדים, מה הכי חשוב לך, אבא או אמא? מה שאתה משאיר לו באמת מקום כבד בחיים שלך. והילדים שלנו יודעים טוב מאוד למה אנחנו משאירים מקום והוא לא אי אפשר להזיז אותו בבית, ומה הוא לא כל כך מקבל משמעות. אז לכבד את ההורים זה באמת לפנות מקום ולהשאיר את זה כמקום יקר בתוך החיים שלנו. אתם רוצים לשמוע את ראש העיר של באר שבע? אבל דבר אחד אני רוצה לבקש מכם שתעשו יום יום. אני מכיר רבים מההורים שלכם. ועכשיו אני רוצה לדבר לא כרוביק ראש העיר. אני רוצה לדבר כרוביק, הבן של רחל, זיכרונה לברכה, שהייתה עמוד התווך בחיים שלי, אישה פשוטה שנתנה לי ולארבעת האחים שלי את כל חוכמת החיים, האהבה והנתינה שבעולם. אני בא מבית פשוט, ממשפחה פשוטה. אני סירבתי לחלום חלום פשוט בזכות אמא שלי שנטעה בי כל הזמן תקווה. ביום אחד קיבלה דום לב והסתלקה, כי החיים הם באמת לא צפויים, ופתאום כל החיים שלך משתנים. ונותרנו 4 בנים ואבא. אבא שלי שהחל את דרכו כפועל בניין, איש פשוט שיצא בגיל 12 לעבוד, לא זכה בחיים שלו להיות בחול ולא היה אף פעם בבית מלון, היה יוצא בחושך ב4:30 בבוקר וחוזר בחושך. אין לו פנסיה, הוא לא זכה לפיצויים, אבל הוא שמר תמיד על הפשטות ועל הצניעות והמשיך לגדל את 4 ילדיו. אבא שלי היום לא מזהה אותי, הוא גם לא רואה אותי. הוא דמנטי, הוא איבד את הראייה. אבל אני בכל רגע שיכול לראות אותו, להאכיל אותו כפית ועוד כפית של גלידה, להשמיע לו שיר ולהעלות חיוך על השפתיים שלו, אני מתפלל לבורא עולם שגם זה לא ייגמר לעולם. עכשיו תסתכלו אתם על ההורים שלכם, הצעירים והיפים, ואני יודע שההורים כל הזמן מטיפים לנו. אל תחזרו מאוחר ואל תיסעו מחוץ לעיר, אני יודע. הם עושים את זה מתוך אהבה, הם אוהבים אתכם, הם דואגים לכם. אבל אני רוצה שאתם תעשו את הדבר המתבקש שאתם תודו לי כל החיים. תרעיפו עליהם אהבה, תגידו לאבא ואמא, אנחנו אוהבים אתכם כל יום, אל תחכו שהם יגיעו לגיל 80 או 90 ותרגישו תחושה של החמצה. למה לא חיבקנו אותם? למה לא נשכחנו אותם? למה לא אמרנו להם שאנחנו אוהבים אותם? אתם ילדים טובים, והכל מתחיל בערכים הפשוטים, הבסיסיים. משהו. ראש העיר של באר שבע, ממש לפני כמה שבועות. זה אחד הדברים שככה אני משתדל להגיד אותו בשם הארי הקדוש. הארי הקדוש, אתם יודעים שכל דבר שהוא עשה או חשב היה מאוד מדויק.
הרב מרדכי אליהו, שאנחנו זכר צדיק לברכה, היה אחד מהתלמידים הרחוקים של הארי הקדוש. הארי הקדוש בכל ליל שבת, גם כשהוא היה נשוי, אחרי התפילה, היה הולך לבית של אמא שלו, מקבל ברכה, מנשק לה את היד וחוזר לבית שלו לעשות קידוש. ותדעו לכם שאחד הדברים, גם כשאני מעביר את זה בשיחות ואנשים שומעים את זה לפעמים, לנשק את היד של אמא, כאילו, או של אבא, יש בזה עניין, קודם כל בכלל, כל פעם שרואים אותם, את של אמא, כל פעם לנשק. כי יש בזה יסוד מסוים, ובאמת במה שדיברנו, זה הרבה פעמים להבין שאתה מתחתם, שהם המקור של הברכה. תדעו לכם, כשאני התחלתי לבקש ברכה מאמא, אני ממש, את מה שהתלמיד הזה כתב, אני ממש מזדהה עם ההודעה, כי אתם לא יודעים מה זה עושה אפילו לאמא, שיש לה את המקום עכשיו שמנשקים לה את היד, ומגיע לה שנשקו לה את היד. וזה משהו שאנחנו מתחילים להבין אותו, באמת הרבה דברים מתחילים להסתדר אצלנו בצורה טובה. זה הרב ובר, זכר צדיק לברכה. הוא הקים את ארגון מתנת חיים בגלל הילד המתוק הזה, פה מצד ימין, בפנחס תורג'מן. פנחס תורג'מן נולד עם כליה פגומה, ובגיל שנה, בערך בגיל שנה-שנתיים, חיפשו לו כליה כתינוק, ומצאו לו כליה. הוא קיבל כליה מאז שהוא היה תינוק קטן, ובשנת... אפשר לתרום לזה. גם מבוגרים יכולים לתרום כליה, כי הקוטר של הכליה הוא יחסית קטן, אבל כמובן שאם יש גם תרומה שהיא לא אחרי שמישהו נפטר ותורם את האיברים שלו, אז יש את זה גם לפי ההלכה, מוסכם על פי הרבנים, וזה דבר מאוד גדול, זה מציל חיים. והכליה הזאת החזיקה. בשנת 2016, אח שלו היה חייל בצבא. אח של פנחס, יאיר. ובשנת 2016 הוא נפל במלחמת לבנון השנייה. עכשיו, אחד הדברים שנתרמי כליה יצטרכו לקחת כל החיים שלהם זה כדורים. כי בעצם הגוף רוצה לדחות משהו זר שנכנס לגוף. ולכן צריך לקחת כדורים שמנטרלים את המערכת החיסונית. בתוך הימים של השבעה, פנחס היקר, מתוך הצער שהוא היה בו, לא לקח כמה ימים כדורים, ואחרי השבעה הגוף שלו דחה את הכליה. הוא מצא את עצמו חוזר לדיאליזה, מיטה ליד הרב ובר, זכר צדיק לברכה. ונפשו קשורה בנפשו של הילד ושל הרב, הם 4 שעות, 5 שעות, כל פעמיים 4 פעמים בשבוע מעבירים בלימוד תורה וגמרא, ממש נפשות שהתחברו. אחרי כמה חודשים הרב ובר מצא תורם שיוציא אותו מבית האסורים, שנת 2009. הוא יצא משם, הוא החליט שהוא לא יוצא עד שהוא לא מוציא את פנחס. הוא יצא משם, הוא מחליט שהוא יוצא החוצה, הוא לא נרגע עד שהוא תלה שלטים במרפסת שלו, ודרש בכל בתי הכנסת, וניסה להגיע לאנשים, ואני אומר לכם, אז שנת 2009 זה לא היה פשוט, ואחרי כמה חודשים הוא מצא תורם כליה שיתרום כליה לפנחס. ומפה מתחיל תהליך של בדיקות, ותהליך שהוא באמת יותר מורכב, ולצערנו, בגלל השברון לב, ובגלל כל התהליך הזה, פנחס לא זכה להגיע לתרומת כליה, הוא נפטר, והרב ובר ביום ההלוויה אמר, לא יכול להיות שככה בעם ישראל, זה היה האח היחיד שיכל לתרום לו, והוא לא יכל לתרום לו, לא יכול להיות שככה במדינת ישראל משפחה תאבד את 2 הבנים שלה. הוא הלך והקים את ארגון מתנת חיים. ארגון מתנת חיים שבשנה הראשונה שלו, שנת 2010, כמה כליות נתרמו בשנת 2010, אתם יכולים לשער? מלא, אולי 800? לא. כמה כל השנה? 5, 10. 4 כליות כל השנה. כל השנה נתרמו 4 כליות. היום, שנת 2023, כבר אחרי שהרב נפטר, אחרי 1.5 שנה, אנחנו כבר עומדים על כמה ימים שביום אחד יש 5 כליות שנתרמות, ורוב התרומות הם מאנשים אלטרואיסטים שתורמים ומצילים אנשים אחרים, מוציא אותם מבית האסורים. אני רוצה שנייה אחת לחבר, תדעו לכם, כמו שפתחתי ואמרתי לכם, עם כל השיחות שהעברתי, היום התרגשתי כמו בפעם הראשונה. אני זוכה לעמוד פה במקום שמשפחת חתואל, שנגדעו חיים מסוימים, אבל מתוך החיים האלה
המשיכו כל כך הרבה חיים, חיים של נצח, חיים של תורה. סיפרה לי, האמא, תזכיר לי את שמך? סוזי, נכון? סוזי. שאמרה לי על הקרן שכבר למעלה מ-900 תינוקות שנולדו בעקבות הקרן הזאת. והלימודי תורה וכל הדברים והמפעל חיים שממשיך, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים. וגם הרב הבר, זכר צדיק לברכה, הוא נלקח מאיתנו, אבל כל אחד יש לו פעולה מסוימת בעולם הזה, שבאה באמת לפתוח דברים גדולים וחשובים. לי זה באמת זכות גדולה, אחת מהזכויות שאני לא יודע למה הקדוש ברוך הוא שם בחלקי, אז זה לגבי הרב הבר. אני מסיים, ממש מסיים. אני אספר בעזרת השם, אם ככה יהיה נחת לציבור, אז אני אספר. הרב הבר, זכר, כאילו אני רוצה לסיים בהמלכה של הקדוש ברוך הוא. אחד המילים שהן לא ברורות, שהן נמצאות בסידור שלנו, בתפילה, זה 4 פעמים, אנחנו אומרים בתפילות, ובכן, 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 4 פעמים. וזה לא ברור, מאיפה הגיע, ובכן, מה? כאילו, מה, זה תפילת ראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם, מאיפה זה מגיע הדבר הזה? אז יש 2 תשובות ששמעתי היום מהרב דוד אמיתי. תשובה אחת, זה ממקום של ובכן, כמו שאסתר אמרה. אסתר אמרה לה, ובכן, אשר לנבוא למלך כדת וכדין, שגם לפעמים אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, אנחנו באים ליום הדין, לא מספיק עשינו הכנות, לא מספיק חזרנו בתשובה, לא מספיק תיקנו את עצמנו, אנחנו מגיעים. אבל יש עוד תשובה, למה ובכן? ובכן, זה תשובה גם של להגיד לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך להמליך אותך על כל האיברים שלי, גם שאני לא אבין את הסדר שלך בעולם. ויכול להיות הרבה פעמים שאני לא אבין את הסדר שלך בעולם. אני מבקש ממך שתיתן לי את הכוחות להיות מלך עליי, על כל האיברים שלי, גם שאני נמצא ברובכן. זה לא ברור לי, זה לא בהיר לי, זה לא... אני מבקש ממך אבל שתהיה מלך על כל מה שזה, גם במקומות שאנחנו לא מבינים. כמו שאמרתי, חשבונות משמיים אנחנו לא מבינים, הקדוש ברוך הוא מסדר ומסובב כאילו את כל הדברים בצורה כל כך טובה, שנזכה בעזרת השם להיכנס באמת ליום הדין במקום שאנחנו מסתכלים על השפע, על הטוב הגדול, על כל הקדוש, באמת על כל הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, ונזכה להמליך אותו ביחד על כולנו. ואני אגיד עוד משפט אחד, שבאמת תמיד זה יהיה, היכולת שלנו לבוא בדין, זה לבוא מכוח המשפחה, מכוח השבט, מכוח עם ישראל. אם אתה בא לבד, אין לך סיכוי. אבל אם אתה בא כמשפחה, כשבט, כעם ישראל, ובעם ישראל נכון, גם במשפחה שלי יש אנשים שחושבים אחרת ממני, יש אנשים שנמצאים במקומות אחרים ממני, הם חושבים אחרת, פועלים אחרת. אם אני בא בכוח עם ישראל, יש לנו סיכוי. אם אנחנו באים בכוחות עצמנו, פחות יש לנו סיכוי. אז בעזרת השם, שיהיה לנו חג, שנזכה, שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. וזהו, תודה רבה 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 לכם. סיפור? מי שרוצה לקנות את הספר מוזמן. זה יצא בדרך באמת פלא ונס, כאילו שאני לא יודע איך להסביר, כאילו למה זה ככה פקד אותנו, אבל חמי 3 שנים הוא סבל מהכליות, ובשנת 2019 אני הייתי כאילו בשלב שכבר התחלתי לחשוב על תרומה לאבא, וזה פחות היה כאילו במקום של לעזור לו, אבל חמי הוא חזר בתשובה בשלב מאוד מאוחר, היה שוער של מכבי הרצליה, חזר בתשובה, ואחרי זה הוא הפך להיות ככה, עד היום הוא לומד בכולל, ואחרי 3 שנים של דיאליזה, כמו שאמרתי לכם, זה איסורים מאוד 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 קשים, הוא מגיע לרב שלו לפני ראש השנה, והרב שלו אומר לו, במה אתה רוצה שאני אברך אותך? הוא אומר לו, רק תברך אותי שאני אסיים את האיסורים האלה. שיסיים מה? את האיסורים, איסורים של הדיאליזה. זה היה יום שלישי, ביום ראשון יצא יום ראש השנה, שנת 2019. הוא אומר לו, בעזרת השם פנחס, עוד השנה, אתה בעזרת השם תזכה לסיים את כל הסבל ולהמשיך הלאה. עכשיו, אתה אומר לעצמך, נשאר עוד כמה ימים בראש השנה, זה טוב, 3 שנים, אני סובל. מגיע ערב שבת, הם עושים סעודה בערב שבת.
חמי וחמותי, ופתאום הטלפון מצלצל. הם לא עונים. טוב, ככה נעצרה ארוחה, שניהם לבד, לא מבינים כאילו. אחרי 10 דקות, עוד פעם הטלפון מצלצל. והם עוד פעם לא עונים, אבל הם כבר מבינים שמשהו פה תמוה. אמרו, טוב, הנה עוד פעם, אנחנו נענה. אחרי 7 דקות, פתאום שומעים צעקות ככה מחוץ, פנחס, פנחס. חמי וחמותי יוצאים מהדלת, יש להם ככה דירת גן, פותחים את הדלת, רואים מישהו, הוא אומר לו, תקשיב, אל תשאל. הגיעה תרומה, כאילו של דרך מישהו, שחתם על כרטיס אדי, והגיע התור שלך, ואמרו שאם לא יעתרו אותך, תוך 1.5 שעה עוברים לבן אדם הבא אחריו. הוא אומר לו, אני שומר מסורת, אני גר בכפר סבא, שמעתי את זה, עליתי לרכב, אמרתי, אני הולך ומוסר לך את ההודעה כי זה פיקוח נפש. בא ומסר את ההודעה, חמי שומע את זה, לא הצליח לישון באותו לילה. יום למחרת הוא מגיע למחלקת השתלות, כאילו בבלינסון, ועובר ניתוח השתלת כליה. אנחנו שומעים את כל הסיפור הזה בצאת שבת. כשהוא עשה מסיבת הודעה, אז הוא הרים את הרב, ואמר את הרב, שהרב ידבר, אמר, תקשיב הרב, אני לא יודע מה אתה חשבת כשבאת ואמרת את מה שאמרת ומה שבירכת, מה חשבת. אז אומר לו, רבי פנחס, אני אגיד לך משהו אחד. הכליה שקיבלת, היא נגזרה כבר בראש השנה שעבר, שתקבל אותה. אז בעזרת השם, באמת הימים האלה ככה, שנבין שככה כל השנה הזאת מקופלת בימים האלה, בהצלחה רבה.